שלום לממונה על השכר באוצר, עורך הדין קובי אמסלם. שלום, שלום. כל שנה אתה מפרסם דוח, הממונה על השכר מפרסם דוח, ובעצם עושה רושם שהכלבים נובחים והשיירה עוברת. זאת אומרת, אתה מפרסם את הנתונים וחגיגת השכר נמשכת. הדוח מפורסם מכוח החוק, במובן הזה שיש חובה לפרסם אותו, ואפילו טוב שהוא מתפרסם, כדי לשקף לציבור את נתוני השכר של כלל עובדי המגזר הציבורי. יש תמיד מקום לשפר, אבל צריך לזכור, המגזר הציבורי מספק את השירותים החיוניים ביותר לחיים במדינה, לכן השירותים הציבוריים צריכים להיות הכי טובים שאפשר. כדי להתחרות על כוח אדם, צריך שהמשכורות יהיו אטרקטיביות, וזה בהתאם. יש כמובן עיוותים, יש תקלות, וצריך לטפל בהן כל הזמן. מה אתה עושה עם העיוותים והתקלות? שעובד בנמל מסתכר 80,000 שקלים או 75,000 שקלים, זה מקומם, זה לא עיוות, זה אפילו גובל כמעט בשחיתות. שכר הנתבים שאתה מדבר עליהם זה שכר של דור א' שהוא נהוג מזה עשרות שנים, לא משנים הסכמי עבודה ביום אחד ומפחיתים שכר. דווקא דור ב' בנמלים, השכר שלו הרבה יותר סביר, כולל של הנתבים. יחד עם זאת, צריך להקפיד שהשיטה לא תביא לאותן תוצאות בעוד כמה שנים. חלק מקביעת השכר היא גם פועל יוצא של כוח ארגוני, וצריך גם להתמודד עם העניין הזה. אבל כשאתה מסתכל על נתונים בחברת החשמל, לאו דווקא בהקשר של סופת השלגים האחרונה בירושלים, העלות הממוצעת של עובד בחברת החשמל זינקה מ-29,000 שקלים בחודש ל-35,000 שקלים בחודש, ואתה רואה שגם... זה לא הנתונים. הנתונים הם 23,000 שקלים בחודש בממוצע בחברת החשמל. אוקיי, זה של חברת החשמל, כן. העובדים הממוצעים, והבכירים 48,000 שקלים בחודש. כן. זה מרגיז. מדובר בחברה, צריך לזכור, מדובר גם בחברה. גם פה דור א'? גם יש דור א', גם יש... בחברת חשמל אין דור א' ודור ב', זה הכל דור א'. צריך לזכור שבכירים בחברה שמעסיקה למעלה מ-13,000 עובדים, נותנת את השירות אולי הציבורי החיוני החשוב ביותר, בהיקף הרחב ביותר, צריכה מנהלים טובים. יש גם עניין של הסכמים קיבוציים היסטוריים. אבל עדיין מדובר במונופולים, הן בנמלים והן בחברת החשמל, וזה פשוט מקומם לראות את נתוני השכר האלה, בלי לפגוע בעובדים הרבים שעבדו בשלג ובמזג האוויר הקשה, שהם לא מרוויחים את השכר הגבוה הזה. חלקם זה מוצדק, חלק האחר פחות מוצדק. ומה לגבי הרופאים שמסתכלים מעל 100,000 שקלים, וחלקם מקבלים שני תלושים, אחד מהתאגיד הממשלתי ואחד מהשרפ שהם עושים? צריך לזכור שבשנת 2011 הייתה שביתה ממושכת של הרופאים לשפר את ההסכם הקיבוצי של העסקת הרופאים גם במדינה וגם בשירותי בריאות כללית. אחרי שביתה מאוד ארוכה נחתם הסכם יוצא דופן בחשיבותו ובתנאים שהוא נקבע, שנקבעו בו, שזה כולל העדפת פריפריה ומקצועות במצוקה עם תוספות שכר ומענקים מאוד מאוד גדולים. את הפירות של ההסכם הזה אנחנו רואים בין היתר גם בדוח השכר. צריך לזכור שיש תחרות על כוח אדם, על הרופאים הטובים והבכירים מול בתי החולים הפרטיים. צריך לשמר את הטובים הרופאים במערכת, וזה מטבע הדברים, כשיש תחרות בתחום הזה, זה עולה כסף. צריך לדאוג שזה לא יברח ולא יצא משליטה. אבל עולה הרושם, בלי שום קשר לדוח השכר, שבעצם מערכת הבריאות הופכת להיות מערכת בריאות לעשירים, שיש להם כסף לשרפ ולעניים. אני לא הייתי דווקא מאמץ את המסקנה הזאת מדוח השכר. זה נתנו טעון בדיקה במקומות אחרים. מה שאנחנו רואים, שדווקא המערכת הציבורית מנסה בכל מחיר לשמור על הרופאים הציבוריים אצלה, בבתי החולים ובקופות החולים, דווקא כדי שיהיה רפואה ציבורית לכולם. אנשי אגף השכר באוצר נחשבים בדרך כלל אנשים הרעים, כי אין לך את הכסף לתת לתביעות מוצדקות בחלקם של העובדים הסוציאליים, של המורים, של העובדים בחינוך המיוחד ועוד. איך אתה חי עם זה? זאת העבודה. צריך לזכור שהנטייה הטבעית של כולם היא לרצות להרוויח יותר. זאת נטייה טבעית הגיונית. צריך להתחשב במגבלות התקציב, באופי התעסוקתי של אותם עובדים, באלטרנטיבה התעסוקתית, וצריך לאזן כל הזמן. אבל איך אתה מרגיש עם זה שאתה נחשב כאיש הרע שידו קפוצה, אין לו כסף לתת? אני משתדל לעשות את העבודה שלי עם הכי הרבה טוב, והעבודה הכי נכונה שאפשר. זאת משימה לא פשוטה ומאוד מורכבת. משימה לא פשוטה, אנחנו רואים גם מהדוח שברוב תפקידי הניהול מחזיקים גברים, למעט תפקידים ספציפיים כמו דוברות וייעוץ משפטי, שבהם יש רוב לאנשים. בדירוג רבני השכונות, הנדסאים, טכנאים ועובדי מחקר, יש רוב גברי מובהק שנע סביב 90%, אבל מצד שני, מקצועות כמו אחיות ועובדים סוציאליים היא רוב נשי. מהפיכת המינים לא הגיעה לשירות הציבורי? לאו דווקא. הבשורה הרעה היא באמת שעדיין יש פערי שכר בין גברים לנשים במדינה ובמגזר הציבורי. הבשורה הטובה היא שהפערים האלה הולכים ומצטמצמים עם השנים. יותר נשים מתקדמות לתפקידים בכירים. בפרקליטות למשל, השכר הממוצע של הנשים גבוה יותר מהשכר הממוצע של הגברים, ויש מתאם ביחס להרכב האוכלוסייה, יותר נשים ופחות גברים. המגמה היא מגמת שיפור,
זה באמת נובע מבחירת מקצועות בעבר ומקידומים יותר איטיים בדרגות. הדברים האלה היום משתפרים כל שנה.